היי שלום, עודד שובל, חברת אלבריה, ואני רוצה היום לדבר על מטבעות דומיננטיים בשוק המטח. חשוב להבין מהו מטבע דומיננטי כשאתם נכנסים לשוק הזה. לא הכל זה רק ניתוח טכני, צריך להבין לאיזה טריידים נכון להיכנס, איזה טריידים הם מנוגדים, ומה למעשה מניע את השוק הזה. היורו לדוגמה הוא לא בהכרח מטבע דומיננטי, הוא עולה יורד, אבל הוא לא בהכרח דומיננטי. מהו מטבע דומיננטי? מטבע דומיננטי זה כשהוא נחלש, כשמטבע דומיננטי נחלש, הוא נחלש בכל האגפים. וכשמטבע דומיננטי מתחזק, הוא מתחזק בכל האגפים. מה הכוונה? אם ניקח לדוגמה את הצימדי היין. היין הוא מטבע מאוד דומיננטי, יש לכך סיבות היסטוריות, אנחנו מדברים על כך הרבה ומסבירים את זה. בדרך כלל שצמד ייני אחד יורד, פעמים רבות גם שאר צימדי היין ירדו, ופה אני מסייג רק צמד אחד, את הפרנק ין, שההתנהגות שלו מאוד מאוד שונה, מכיוון שהוא מורכב משתי צמדים דומיננטיים. נכון לוידאו זה, היום התאריך 15/6/2011, אתמול נתתי המלצה לרכוש את צמדי הפרנק, הווה אומר דולר פרנק, לעליות, עשה מהלך עליות מאוד מרשים, סטרלינג פרנק שעשה אתמול מהלך עליות מאוד מרשים, ויורו פרנק. מדוע? כי הפרנק הוא מטבע דומיננטי, וכשהוא עולה, כשהוא מתחזק, הוא מתחזק ברוב האגפים, וכשהוא נחלש, הוא נחלש ברוב האגפים, אם לא בכולם. ולכן גם פרנק ין ירד. רק כאן שוב ציינתי, זה חיה מעט שונה שמורכבת משתי מטבעות דומיננטיים. הקנדי הוא מטבע דומיננטי. בדרך כלל כשהקנדי ירד, אנחנו נראה גם את היורו קד יורד, אנחנו נראה גם את הבריטי קד יורד. זה יכול להיות כמובן מושפע גם מהמטבע שהוא שותף לצוות, שותף לצמד, השילוב שלהם. אבל כשדולר קד יורד, אסור להיות לונג על צמדי הקד, כי הקנדי הוא מטבע דומיננטי. וכשהקנדי נחלש, אסור להיות שורט על צמדי הקד, למעט הקנדי ין, מכיוון שהקנדי ין, במקרה הזה, הוא המטבע הראשי. ולכן מאוד חשוב להבין את המבנה של מטבעות דומיננטיים. מי שמניע את צמדי היין זה הדולר יין. אם הדולר יין עולה, אנחנו נחווה עלייה בלא מעט מצמדי היין. במקרה הזה, אם אנחנו נמצאים בשעות הבוקר, שיש אירועים כלכליים נאמר על היורו והבריטי, כאן אין חשיבות למטבע הדומיננטי. מכיוון שהיורו יגיב בשעות הבוקר לאירועים כלכליים נאמר על היורו, והבריטי יגיב לאירועים כלכליים על הבריטי, בכל האגפים. אבל אחר הצהריים, הדולר ין לוקח פיקוד על צמדי הין, הדולר פרנק לוקח פיקוד על צמדי הפרנק, והדולר קד לוקח פיקוד על צמדי הקד, והאוסטרלי במרבית שעות היום ייקח פיקוד על צמדי האוסטרלי. לכן מאוד חשוב לדעת מהו מטבע דומיננטי ומטבע לא דומיננטי. אין היגיון להיות בטרייד לדוגמה פרנק ין שורט ולהיות בדולר פרנק שורט. זה מהלך התאבדותי לחלוטין, והרבה עושים אותו, כי הם לא מבינים. הם אומרים, רגע, אם הדולר יתחזק, אולי צמדי הין ירדו, ונכנסים שורט או לונג במקומות שלא צריך להיות. ולכן חשוב להבין מאוד מהו מטבע דומיננטי בשוק, מה מושך את השוק הזה. כשהאוזי נחלש, הוא בדרך כלל נחלש חזק מאוד ובכל האגפים. לכן יורו אוזי, בריטי אוזי, יכולים להיות טריידים טובים. אבל אין היגיון להיכנס אוזי דולר שורט ויורו דולר לונג. יש היגיון להיכנס אוזי דולר שורט ויורו אוזי לונג. זה יכול לעבוד מכיוון שהאוזי הוא דומיננטי, ואם הוא ייחלש, הוא ייחלש יותר אפילו מהיורו אם הוא ירד. חשוב להבין את זה, וחשוב להבין את זה גם בנושא של קורלציות בין מטבעות. אנחנו כמובן מזמינים אתכם להצטרף אלינו, ללמוד את הנושא הזה, להעמיק בו, ולמרות הבלבול להתמחות בו, וליצור איזה יתרון יחסי בשוק על אחרים, ולצרף את השוק הזה אליכם, ולא להצטרף לחלק היותר מפסיד של השוק. צריך ללמוד את השוק הזה טוב, ואנחנו כמובן נשמח להזמין אתכם לעשות את זה דווקא איתנו. אז זה לגבי מטבעות דומיננטיים. שיהיה לכם הרבה בהצלחה.